ישראל הפכה בשנים האחרונות ליצואנית הידע והטכנולוגיה הגדולה בעולם. הביקוש למהנדסים יצירתיים וחושבים, בעלי אוריינטציה יישומית ותקשורת עם העולם, הולך וגדל. איך מגיעים לשם? לתעשיות המובילות ולחברות הגדולות. התשובה פשוטה ונעימה משנדמה. נוסעים לטיול בגליל. בלב הגליל שוכנת אחת מחממות הלימודים האיכותיות והמצליחות בישראל, המכללה האקדמית להנדסה אורט בראודה בכרמיאל. המכללה מכשירה בוגרים לתואר BSc ו-MSc ומקיימת קשרי מחקר, הוראה והתמחות עם חברות מובילות בתעשייה הישראלית כמו אינטל, איסקר, אלביט, רפאל, קטר וסנדיסק. בקמפוס המכללה מתקיימים גם לימודי מכינה קדם אקדמית, לימודי הוראה, הנדסאות והעשרה לנוער. קריית אורט בראודה, המשתרעת על פני 180 דונם, שוכנת על גבעה במערב כרמיאל, ונשקף ממנה נוף מרהיב של בקעת בית הכרם. המכללה היא גורם ממנף לגליל כולו, ומאפשרת נגישות להשכלה גבוהה לאוכלוסייה המגוונת שסביבה, תוך מתן הזדמנות לרכישת מקצוע מבוקש ומתגמל. המכללה הקימה מרכז לקידום הלמידה וההוראה מן המובילים בארץ, שמטרתו לטפח את מיומנויות הלמידה והחשיבה של הסטודנטים ולקדם את כישורי ההוראה של המרצים. בסדנאות ראשי הקבוצות מסייעים למתקשים להצליח בקורסי היסוד. דיקן הסטודנטים דואג לרווחת הסטודנט, במלגות, בחונכות ובסיוע אישי על פי הצורך. על אף הלימודים התובעניים, הסטודנטים מעורבים בפרויקטים בקהילה ומוצאים זמן לפיתוח הגוף ולהרחבת הנפש. מופעי תרבות, מרכז ספורט, בית כנסת, מועדון ומעונות בשטח הקמפוס. כל אלה נועדו לרווחתם ולהנאתם של הסטודנטים. המכללה האקדמית להנדסה אורט בראודה הוקמה במרכז הגליל ונותנת פתרון ממוקד לצורכי התושבים והקהילה, כמו גם לצורכי התעשייה. אנחנו גם יודעים לקבל סטודנטים שלא בדיוק הגיעו להישגים מדהימים בתיכון. אנחנו מקצים משאבים וזמן לתת להם את הכלים המתאימים, כך שבסוף דרכם, לאחר 4 שנים, הם יוצאים לשוק, מתוזמנים, מוכנים ועתירי ידע רלוונטי לתעשייה. הנתונים והעובדות, כפי שעולים מסקרים שאנחנו מעבירים בקרב הבוגרים, מוכיחים שכ-95% מבוגרינו מוצאים עבודה מיד בתום לימודיהם או בחודשים הראשונים בתום הלימודים. אורט בראודה חותרת במהירות לשחק תפקיד מכריע, כלכלית, חברתית, אקדמית במדינת ישראל. מאז הקמתה השתלבו אלפי בוגרי אורט בראודה בתעשייה הישראלית בהצלחה רבה, בזכות תוכניות הלימודים המותאמות לצורכי השוק והקשרים ההדוקים עם התעשייה. בואו גם אתם לחוות לימודי הנדסה איכותיים בשילוב איכות חיים אמיתית. אורט בראודה כרמיאל.